הנושא של פחד לאבד, כי אני מזהה שזה מאוד משפיע על אנשים בתהליכי החיים שלהם. כשאני מדברת על הפחד לאבד, הוא נובע מאיזושהי קריסה הישרדותית. אז לא יהיה לי. אני רואה את זה בכך שאנשים בחיים שלהם תקועים במערכות יחסים שסיימו את עצמן בפקידה מזמן. נמצאים במקום עבודה שהם לא סובלים, או לחלופין או חזים במשהו שכבר מזמן לא משרת אותם, אבל מחזיקים או חזק חזק. יש להם את הפחד של אם ישחררו את הדבר הזה, הם יישארו בלי כלום. זאת אומרת, אם נסתכל על התודעה ההישרדותית, מה שהיא באה ואומרת, אני אתחבק ואחוז חזק ולא ישחרר, שאני תופס במיינד שלי, חושב בפני שהיא הנחה מיוסד שאומרת, אין מספיק. מה שיפה הוא, שפעמים רבות כשאנחנו נשחרר, אנחנו מפנים מקום לחדש. זאת אומרת, שאם נבין, כשאנחנו מזהים שמשהו סיים את התפקיד שלו בחיים שלנו, אם זה מערכת יחסים, אם זה מקום עבודה, אם זה חפץ, אם זה משהו שאפילו אם אנחנו מרגישים שאנחנו קשורים אליו, או שהוא מגדיר אותנו מקצוע, אם אנחנו מזהים שזה סיים את תפקידו, שכבר לא נעים לנו, שזה כבר כרוך במאמץ, בדיסהרמוניה, יש תחושה פנימית, ידיעה פנימית שזהו, זה נגמר. אם אנחנו עוסקים, להבין שהשחרור בפנינו מקום לחדש, זה פותח בפנינו את האפשרות לחדש להגיע לחיים שלנו. אני מספרת לכם את כל זה, מפני שלא רק שהיכולת לשחרר בפנינו מקום לחדש, היא מאפשרת לכם להתחדש. כי פעמים רבות, כשאתם נאחזים בדברים, מפחדים לאבד אותם, אתם נאחזים בזרשות מסוימת שאתם חושבים שהיא מי שאתם. אבל אנחנו ישויות מאוד רחבות, יש לנו הרבה מאוד פנים שיכולים לבוא לכדי ביטוי. ואם אנחנו מסכימים לשחרר מה כזה אנחנו נאחזים בו, וגם את הזהות העצמית, כשדרכה אנחנו מגדירים את עצמנו, אנחנו פותחים פתח לעצמנו להתחדש, לעצמנו לגלות בתוכן המקומות של האדם שהם קיימים, ובכך בעצם יכולים לרכוש מיומנויות חדשות. למצוא את עצמנו במערכות יחסים שלא תיארנו שיכולות להתקיים, במקצועות שבכלל עלינו לדעתנו שאני אוהב מקצוע שלנו, או בכל מיני סיטואציות בחיים שיש בהן היבטים חדשים של עצמנו שאותם אנחנו פוגשים. הדבר האחרון שאני רוצה להגיד לכם בהקשר של הפחד לאבד, זה שהוא מתחיל בכלל, וזה טיפ שאני רוצה לתת לכם, בשינוי נקודת מוצא, בשינוי הנחת יסוד על החיים. כלומר, כשאתם ניגשים לעשות שינוי, במקום לחשוב מה אתם הולכים לאבד, תחשבו מה אתם הולכים להרוויח. אני אשמח שתכתבו לי בתגובות על זה. מה אתם מפחדים לאבד? ומה אתם חושבים שאתם יכולים להרוויח? בואו נתחדש ביחד. להתראות.